בואי תביא את הנעל, את המגבת. שמה אותו פה, על הצוואר. ואת ישנת איתו על הבוקר. זה הפתרון לצוואר תפוס. בבוקר היא מרגישה מצוין. היא בריאה, לא כואב לה. נעשה שנינו. החריפות של הבצל זה טבעי, זה מהאדמה. זה לא שעשו אותו מחימי. בצל, חותכים, סוחטים אותו. אחר כך שמים שמן זית. ומטפטפים לאוזן עם סמר גפן, משקיש, לא דלקת. הפעם הקלה תעשה לחמה. פשוט את מטעת הראש, מטפטפת טיפה מהזה ומכניסה את הצמר גפן. לאוזן. ואני יכולה להעיד שזה עובד. זה עובד, כאילו בעלי היה לו לפני שבועיים כאבי אוזניים, ובדיוק עשינו את אותו סשן. למחרת הוא קם, לא היה לו כלום. תראי, לא הולכים לרופא, נותן טיפות, לא תמיד זה עוזר. אז עושים את זה, זה עוזר. ואני הקלה של רחל. אני נשואה לבן שלה, ואני גרה לידה. אז מן הסתם, כשהבנות היו חולות, אז תמיד היא הראשונה שהתייצבה. ואז היא התחילה להגיד, או, טוב, אם יש לך חום, תברכי לזה. אם כואבת לה אוזן, שימי לה שמן. ובהתחלה הסתכלתי ואמרתי, מה? וכשניסיתי, ראיתי שזה עובד. אז הבנתי שזה לא סתם, זאת אומרת, בדברים האלה יש משהו. היום כבר הצעירים האלה לא כל כך כולם מאמינים. אבל הדברים שהיו עושים פעם, זה היה טוב מאוד. בתימן לא היו הולכים לרופאים, כי שם לא היה רופאים. אבל היו אנשים מומחים למקומות איפה שכאב. היו מטפלים בבית. חמתי הייתה יודעת הרבה. היו בהם אליה הרבה אנשים שהיה להם פצעים ברגליים, והיא הייתה באה, לוקחת קורקום שלם, עושה אותו בתוך מרצפה, ככה עם מים, עד שיוצא כולו הסאוב למרצפה, ואז הייתה מורחת להם את כל הרגליים, והיו מבריאים. הקורקום הוא טוב מאוד. הקורקום אפילו, את יכולה לעשות אותו ככה עם מים, ואת מורחת על הפנים. את יודעת, הפנים עושה את הפנים, חלק, בנעים, ומבהיר את הפנים. לא הלכנו לקוסמטיקית, לא הלכנו לניקוי פנים. חיפשנו תרופות שזה יעזור לנו גם ליופי. היום כבר לא רוצים, רוצים להיות פנק, להתפנן, לא צריך לעבוד קשה.